אוקיי. עכשיו, אם אני בכל זאת עושה אותו, אני מגלה שהוא לא רע, אבל מאיפה מגיע הרעיון הזה שהוא רע? מה, מזה שחינכו אותי בצורה כזאת? מזה ש... אני אסביר לך את מהות השאלה. אתה שואל את אותה שאלה שאני תמיד שואלים אותי, טוב, אז איך הכל נוצר? המהות של השאלה שלך זה למה אני אומר שזה רע? מאיפה בא לי מחשבה שזה רע? אם באמת זה לא רע, אז למה אני אומר שזה רע? נכון? השורש של השאלה, זה אם באמת הכל אחד, איך זה שיש שניים? זה השורש של השאלה. אתה מבין את השורש של השאלה? השורש של השאלה זה איך בכלל יש שניים, והשורש של השאלה הזאת זה למה בעצם נהיה שתיים. כאילו לשאול איך זה בעצם למה. מה הסיבה שמאחד נהיה שתיים? והתשובה לשאלה הזאת זה שהכל אחד. זאת אומרת, יש פה שני דברים. קודם כל אתה צריך להבין שזה שאתה חושב שזה רע, תבין, השאלה למה אתה חושב שזה רע היא מקבילה לשאלה למה אלוהים ברא את העולם. כשאלוהים ברא את העולם הוא בעצם חשב שזה רע לא, שלא יהיה עולם. הוא היה לבד, אמר זה רע, בוא נעשה עולם. למה הוא חשב שזה רע? מאיפה בא למחשבה שזה רע? זה בדיוק אותו שאלה, לא שונה. אומרת, השאלה שלך, למה אני חושב שזה רע, היא מקבילה לשאלה למה היה את המפץ הגדול. למה היה את המפץ הגדול? מה עוד, מה גרם לכך שיש שינוי? זה בעצם אותו שאלה, זה שאלה זהה. אבל קודם כל אתה צריך לדעת שזה שיש רע זה טוב, מהיבט מסוים, כי רק בזכות זה שנדמה לך שיש רע, רק בזכות זה אתה עושה את כל הפעולות, בזכות יש את הדינמיקה של העולם. מה נגיד מניע אותי בחיים? מה שמניע אותי בחיים זה הטיפשות שלי. למה הטיפשות שלי היא זו שמניעה אותי בחיים? כי אם הייתי מספיק חכם, אז הייתי חווה שהכל אחד, ואז לא הייתי עושה שום דבר. אבל בזכות זה שאני טיפש לחשוב שיש טוב ורע, בזכות זה אני עושה פעולות. נגיד עכשיו שאלת אותי שאלה, למה אני עונה לך? כי אני טיפש. אם הייתי חושב שהכל אחד, לא הייתי עונה לך, הרי זה טוב שהוא לא יודע, למה אתה עונה לו? אבל בגלל שאני טיפש ואני אומר, לא, זה לא טוב שהוא לא יודע, בוא נענה לו, אז אני עונה לך. זאת אומרת, בזכות הטיפשות והצמצום של השכל, בזכות זה יש לנו אינטראקציה. זאת אומרת, אני בעד הטיפשות. עכשיו, השאלה, קודם כל שתבין מה טוב בכך שאתה חושב שיש רע. הטוב, בזכות הטוב והרע אנחנו קיימים. כאילו מחויב שיהיה רע, אם לא יהיה רע, אם יהיה רק טוב, תקלוט, אם יהיה רק טוב או רק רע, לא תהיה אינטראקציה. כי כל הדינמיקה של העולם, כשאתה אומר זה טוב וזה רע. עכשיו, אם היה רק טוב, הכל טוב, לא היית עושה שום פעולה. כי אם הכל טוב, למה לעשות? ואם היה רק רע, גם לא היית עושה שום דבר. כי אם הכל רע, גם כן למה לעשות? ברגע שיש טוב ורע, אז אתה אומר, טוב, אז בוא נעשה את זה ולא נעשה את זה. זאת אומרת, בזכות, תבין שיש דבר טוב ברע. אפילו שאין לו סיבה, כאילו אין לו סיבה. ועד יש דבר מאוד טוב בכך שאתה חושב שיש רע בלי סיבה. כי בזכות זה יש את כל האינטראקציה. אם היינו צריכים למצוא סיבה לכך שיהיה רע, לא היה רע, ואז ממילא לא הייתה אינטראקציה. דרך אגב, אתה גם יכולת לשאול, אתה הבנת אותי? דרך אגב, אתה גם יכולת לשאול את השאלה הפוך. מה שאלת אותי? שאלת אותי, למה אני חושב שזה רע? יכולת לשאול את הפוך, למה אני חושב שזה טוב? אמרת, אני לא עושה...